הסולטן. זה מתחיל להיות מדאיג לכל העולם. כלומר, הופך להיות כבר סכנה עולמית, לא רק סכנה מזרח תיכונית. הוא בנה בסיסים בסוריה, פלש לסוריה, פלש לעיראק, פלש למים הטריטוריאליים והכלכליים של קפריסין. סוגר את הים התיכון, מאר נוסטרום, הים שלנו, כמו שאמרו הרומאים. הוא סגר את זה עם ממשלה פיקטיבית בלוב. בלוב יש שתי ממשלות, שאחת נלחמת עם השנייה, לכל אחד יש צבא, יש חיל אוויר, מפציצים, חגיגה גדולה שם, בסיפה של אירופה, אבל זה בינתיים לא כל כך קשור אלינו. הוא לקח את המים של יוון, של מצרים, של קפריסין, וניחס את זה לעצמו, סגר את הים התיכון, פשוט לא יאומן, גודל החוצפה, והוא עשה את זה בין היתר כדי למנוע מצינור הגז שלנו להגיע לאירופה. הוא אומר, אתם רוצים להעביר את הצינור? תצטרכו להתחשב בי. ואנחנו לא רוצים להתחשב בו, זה בדיוק העניין. לא מעבירים את זרקו, כי הוא בלתי צפוי, הוא רודן, הוא דיקטטור ומסוכן. מה שיוצר עילת מלחמה קזוס בלי, במובהק, עם מצרים, יוון וקפריסין. למי? למדינות הללו, איתו. איתו. הרי הוא לקח להם מים טריטוריאליים, אתה צריך לראות איך הוא סרטט את הגבול של מצרים. זו הסיבה שהמצרים מתעצמים, וזו הסיבה שהם צריכים צוללות, בכלל לא קשור בנו. סיסי מוצא את עצמו במצב מסוכן מאוד. מהדרום יש לו את הסולטן ארדואן, שמשתף פעולה עם החונטה ששולטת בסודן, וארדואן בונה עכשיו בסיס צבאי באי בים האדום, בשיתוף פעולה עם סודן. ממזרח הוא מוצא את ארדואן בלוב, מהצפון הוא מוצא אותו עם ספינות וכלי שיט ומשחית שלא בים התיכון. בעזה הוא מוצא את החמאס, שזה הכי מוסלמים, ארדואן. יש לו רק גבול אחד רגוע ויציב, וזה הגבול איתנו. כלומר, קורה פה דבר מדהים שלא היה בתולדותינו. כיוון שהערבים נעלמו, האיראנים, אמרתי את זה לפני שבועיים, עכשיו אני מסביר, האיראנים נכנסים בעוצמה, הטורקים נכנסים בעוצמה, ואנחנו, נוצרה לנו הזדמנות, לא ברית, אני נגד בריתות, אבל שיתוף פעולה עם מצרים, סעודיה ואולי גם ירדן, על חשבונו של העם המומצא, שלא צריך אותו. לכן שר החוץ של איחוד נסיכויות המפרץ צייץ אתמול, שזו הזדמנות לנורמליזציה עם ישראל. כלומר, הפלסטינאים היו המכשול, ועכשיו זה לא שאנחנו צריכים. מדינות ערב, הסוניות צריכות אותנו. זאת הזדמנות אדירה מבחינתנו לבצע שינויים אסטרטגיים מהותיים, כי גם אנחנו עוצמה. אם הערבים נעלמו, מי נשאר פה? הטורקים, האיראנים וישראל. שלושה גורמים לא ערביים. זו ההזדמנות שלנו לחסל חשבונות, כאשר הערבים צריכים אותנו יותר משאנחנו צריכים אותם. דרך אגב, לגבי הצינור, אני מבין שהזמן שלנו קצר, אפשר גם לעשות את זה בהנזלה. יש פה מדינה שיש לה שני בתי זיקוק להנזלה כאלה, והם ריקים, וזאת מצרים, ואנחנו כבר, הצינור עובר לאל עריש ממאגר לוויתן. ידידיי, שהצופים יבינו את זה. מהחודש הבא, מדינה ערבית מתחילה לממן את הפרויקט הציוני, וזאת מצרים. 20 מיליארד דולר. ואיפה כל אלה שהלעיגו על הגז? ואני גם אומר לכם שזה יהיה 40 מיליארד, וגם ירדן תצטרף ב-2020. הצינור הוא בים, ואנחנו יכולים להנזיל את זה. מה זה להנזיל? להפוך את זה מגז לנוזל, ולייצא את זה פחות טוב מצינור. אבל ארדואן לא יישאר לנצח, והיכולות הכלכליות שלנו רק ילכו ויגדלו. ארדואן גורם נזק, אבל הוא גם גורם תועלות מבחינתנו ביצירת בעלי ברית חדשים ואפשרויות חדשות. ופתרונות יצירתיים. ולכן צריך ממשלה. כן, צריך ממשלה. זה.